פיצוץ אירע באחת השכונות בעיר בגרמניה, באזור של עסקים המופעלים על ידי טורקים. קטיה, ילידת גרמניה, הייתה בדרכה לשם לאסוף את בנה. המבנה ההרוס הוא בית משרדו של בעלה הטורקי נורי. היא מבינה שבנה בן השבע ואביו, אהובי נפשה, נהרגו. את ימיה הבאים תעבור קטיה בייסורים במיטת בנה, כואבת ומדוקת. בגרמניה יש כיום כ-3 מיליון טורקים. לאחר מלחמת העולם השנייה, כדי לשקם את ארצם, הגרמנים הזמינו עליהם עובדים מטורקיה. הם חשבו שזה יהיה לשנים ספורות, אך הטורקים נשארו, ורבים באו בעקבותיהם. כיום יש 3 דורות של טורקים, אך רוב הגרמנים מתייחסים אליהם כאל זרים. הטורקים מרוכזים בתוך קהילתם ובאורח חייהם. הם מתפללים במסגדים, וכאלה ישנם כ-3,000 בכל רחבי גרמניה. בשנה האחרונה היו כ-1,000 תקיפות אנטי-מוסלמיות, מרציחות ועד מכות, הצקות והשפלות. בדיוק בשל כך, ובשל כ-1,000 תקיפות נגד יהודים, גם מידי מאגרים, יושב ראש הקהילה היהודית בגרמניה קרא ליהודים להסיר את הכיפות. צעד שהביא אמנם למצעד הכיפות לשם הזדהות, אך ההתנכלויות למעשה לא פסקו. בגרמניה הבעיה של הטרור היא בעיה שנמצאת בתוך החברה הגרמנית, והוא חלק בלתי נפרד מההיסטוריה של החברה הגרמנית. למשל, התנועה הזאת שנקראת NSU, טרור של כנופיה מחתרת נציונל סוציאליסטית, היא למעשה תנועה נאצית ששמה לה למטרה לפגוע ביחידים סתם משום שהם נראים כהים. קטיה, שאותה מגלמת השחקנית דיין קרוגר, ילידת גרמניה, הכירה את נורי הטורקי כשהייתה סטודנטית וקנתה ממנו חשיש. היא התאהבה בו. הוא נתפס והוכנס לכלא. בתקופה הזאת הם נישאו. מאז שנולד בנם, עזב נורי את הסחר בסמים ועבר לעסקי ייעוץ חוקיים. אך עכשיו הוא ובנו נרצחו. The film deals with an issue in Germany, exophonic racism. And since many years I try to write something about it, and it's difficult to write something about that issue and but to make it entertaining, you know. So it took a while, but these were like my feelings. I have to do something about neo-Nazi. הבמאי פאתי אקין, ממוצא טורקי שנולד בהמבורג, הקדיש כמה מסרטיו לבעיות המיעוט הטורקי. עלילת סרטו האחרון משום מקום מורכבת מכמה סיפורים אמיתיים. קטיה נכנסת לבית המשפט. המפגעים נתפסו. הם משתייכים לתנועה נאו-נאצית. היא תעיד שראתה את המפגעת מחנה אופניים ממולכדים ליד המשרד של בעלה. במחסן של המפגע הנאו-נאצי נמצאו חומרי נפץ ומסמרים. אך סנגורם התרכז בסמים שנמצאו בביתה של קטיה וינסה לערער את זיכרונה בטענה שהיא מסוממת. פרו סקרצ'י, Sind Sie drogensüchtig? Nein. Frau Sekretschi, haben Sie heute Drogen genommen? Nein. Frau Sekretschi, haben Sie vor einem Jahr Drogen genommen? Nein! Mandantin Sie verweigert... am Tag der Tat Drogen genommen! Nein! Mandantin verweigert hierzu die Aussage. Der Filte der Verteidigung einzugehen. Danke. Jotzim Zakaim. By the time I actually got to shoot, I felt like I was that character. And in fact, I think there are scenes in the movie where I feel like I'm not even acting. I feel like I'm just reacting to the situation as they present themselves. Researching for the part was meeting with a lot of people who have lost family members not necessarily through terrorism but through murder, and I really felt that heavily on my shoulders and that responsibility. ההבדל העיקרי בצורה שבה התרבות מטפלת בפיגועים ובטרור בין גרמניה לבין ישראל היא בעוד שאצלנו ההזדהות האוטומטית שלנו היא תמיד עם הקורבנות. בגרמניה יש מעין הזדהות כמעט אוטומטית דווקא עם המפגעים משום שהם נתפסים כקורבן של שיטה, כקורבן של משטר. ולכן נדרש אולי סרט כמו הסרט הזה של פאתי אקין כדי באמת להסיט את המבט, את הזרקור, מן המפגעים אל הקורבנות. Yeah!
עלילת הסרט משום מקום מתרחשת אמנם בגרמניה, אך בגישתו של הבמאי פאטי אקין לשכול, לנפגעים, לקורבנות, היא תעורר בקהל הישראלי תחושה של את הנושא הזה לצערנו אנחנו מכירים היטב. אינטרסנט, פול אוט.